טוב, זה הקפיצה שהביא הולך עכשיו לדפוק אפחה של החיים. קופץ מפה. כן, לא, אני לא קופץ, אני שם רגל, ואז אני עולה. לא, לא, אתה קופץ. בחיים אני לא קופץ. אתה קופץ, אמרנו שאתה קופץ. אה, זה לא חוכמה. אה, מה זה לא חוכמה? אה, אתה בא להסתלבט. אני אוכל. יאללה, סופרמן, יאללה. הוא מפחד, הוא מפחד, הוא לא מסוגל. אני עומד לך בוא את המצלמה. הנה, הקושי לא מסוגל לעבור 50 סנטימטר. הופה!